היה לי כיף של החיים. בחינם הייתי עושה את זה עוד הפעם. הכי כיף בעולם. היה, מה זה כיף? היה כיף. בתור בוגר להקה צבאית, כמה זה היה דומה, שונה? בוא נגיד שזה היה יותר קשה מלהקה צבאית. מה עשית בצבא? לא היה לי איזה תפקיד מיוחד. בעיקר הייתי מגיע כי הייתי אמור להגיע, והייתי עוזב כי הייתי אמור לחזור הביתה מתישהו. מה אתה כחייל עשית בצבא? אני לא עשיתי צבא. לא מאיזה סיבה זה, פשוט אני גרתי בארצות הברית, טסתי, הייתי אלוף ארצות הברית באותה תקופה, הייתי ספורטאי, אז לא הזדמן לי, אבל הנה. מבחינת הטיפוסים בצבא, לפי מה ששמעתי מחברים שלי, אז אני קיבלתי את החוויה המלאה. בתחת, חבר'ה! בתחת, כיף חרוץ, זה החוצה. רק יכול להגיד לכם שהיחידה הולך להיות תוכנית הכי טובה ומצחיקה שראיתי בחיים שלי. יותר מארץ נהדרת? יותר מהכל. יש מישהו ספציפי שהתחברת אליו במיוחד? דאץ כפרה עליו, איזה בן אדם זה. איזה בן אדם, כמה שאני טעיתי בשיפוט יתר שלי, היה לי שיפוט. זאת אומרת, אני באתי עם איזושהי מחשבה שדאץ הוא ככה וככה. חשבתי שדאץ הוא... מי יודע, הרואה של הכבשה שושנה. הכבשה, כבשה שושנה מאוד התבלבלה במקום לפעות יצא לה. אבל המבולבל על הכותרות לפני כמה זמן, והרבה סלבס עמדו לצידו, ורצו לדעת מה דעתך בנושא. דעתי על סמים היא שזה מחוץ לחוק, אבל אני מכיר ואוהב את יובל המבולבל כבן אדם. אני לא בית משפט, אני גם לא מבין למה השם שלו פורסם. אנחנו עד היום לא יודעים מי זאת הדוגמנית, אנחנו עדיין לא יודעים מי זה עורך דין, אבל השם של יובל כבר הושפל ברבים ונשפט. זה יכול לפגוע בקריירה, לגמור את הקריירה, מצב כזה? ברור שזה יכול לפגוע בקריירה, דבר כזה, ולכן אני אומר שצריך להיזהר יותר. זה לא רק כבודו של אדם, זה פרנסתו. אני אישית מאוד אוהב את יובל המבולבל, אני חושב שהבן אדם עשה פה הצלחה, קריירה ענפה, ומפה רק לאחל לו בהצלחה, אני מאוד אוהב אותו. תודה רבה, משה. לא הצליח לך, אה?